אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה, אבא שמח, אמרתי, הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיריתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר אחי לבן. ואראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, ואראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, ואראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי, מחר נספור חלזונות עד 101. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ, סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה, לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש
ומופתים, אמי היקרה. וניסים כאן קורים יום-יום, בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. אח שלי, כתבה ריקי זקן. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אין כמותו ולא יהיה, אח שלי הוא אח שכזה. יש לו לב גדול ורחב, פיו מלא באוצרותיו, אוצר מילים לו רב מרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שלי. אח מבריק, אח מצחיק, מותח שריר, שר לי שיר. שיר על הר הוא שר, אם צריך, אחי אמר, נזיז גם את ההר. העיקר שנראה את הדרך ישר. אח שלי הוא אח שלי המוכשר. יש לו ידיים מחובקות וראש חושב, אח שלי רחוק ומתקרב. אח שלי הוא אח שלי, האח המיוחד שאני אוהב. הבית שלי, כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי בסוף כל יום, תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים. עוגה לכבוד שבת, כתבה ריקי זקן. אבא עשה עוגה לכבוד שבת, עוגה יפה אבא עשה. עוגה עגולה שוקולד מלאה, למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש.
יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת או שתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד, לשבת מיוחדת. יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברות דקות או דקותיים. והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. עצמות של אימא, כתבה ריקי זקן. לאימא שלי היה מה שאין להרבה אימהות. לאימא שלי היו שתי צמות. כן, לאימי היו צמותיים שהגיעו עד מותניים, וסומק טבעי בנחיים. אמא שלי היפה, כשהיא מספרת על צמותיה, בורקות שתי עיניה. הביטו, עצמות הגיעו עד לפה, עד לעינה. היא מצביעה על מותניה. מספרת על צמותיה ומחייכת. צמות מהאגדות, היא אומרת. ואז, כשעל צמותיה, היא חולמת, פתע מתעוררת. ומספרת עוד איך הייתה ההרגשה כשהיו לה עצמות, מה שאין היום להרבה אמהות. אמא שלי, המיוחדת, עם או בלי צמותיים, אני אוהב אותה. השמיים. ליטוף קטן, כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני. קומי אמי, הדמעות צועקות מעצמן, לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף, רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי, ליטוף קטן העניקי, את הדמעות נקי. ואהיה שוב שמח ולא נעלב, גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן, ליטוף קטן.
תודה לאבא ואימא. כתבה ריקי וקן. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה. אתם הורים מתוקים, אתם הורים מצחיקים. את דרך האהבה בי נוטעים, ולי אומרים, אתה נבון, אתה תלמיד חכם, ואתם, האבא ואימא, הטובים בעולם. אבא ואימא שלי, החכמים, תודה שאתם כאן, ולי מותר, ולי אפשר, אתכם לשאול כל שאלה שאני יכול. אבא ואימא שלי, המקשיבים, אם קל לי, אם כואב לי, הם יודעים. מסבירים את מה שלא הבנתי. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה על הבנה מושלמת לליבי. תודה שאתם סומכים עליי ומרשים לי לבחור. תודה שתמיד אתם מדליקים לי את האור. מזכירים שאני ילד, גם שאני חושב שאני כבר גדול, שאני חשבני שיודע הכל. הוריי האהובים, אבא ואימא שלי, היקרים.